חזרתי אליכם. חלק שני. אוקיי. מה? אפשר רגע, ממי? אוקיי. מה שקט? זה דרון. כלום. נו, מה? כלום. אני צריכה בבקשה רגע את האינטרנט, אפשר? עוד מעט, עוד מעט. חייבת דחוף. גם אני. יואו. מה אני אעשה? אני אגיד לך את הסיסמה איזה סיסמה? של האינטרנט. נו, אז תגיד, אין לי פלאפון. אני צריכה להתקשר לגבי העבודה בשביל שלא יפטרו אותי. אתה מבין? מה, תקחי את הטלפון שלי. אין לי אבל את המספר, דרך הפייסבוק אני יכולה למצוא אותם. הבנת? ובטאבלט הזה זה יוצא, ההודעות יוצאות. מתנתקות. לא יודעת למה. אולי אתה מבין בזה, למה זה מתנתק. כן, זה בגלל האינטרנט, כי המון אנשים משתמשים באינטרנט. טוב, אז אני אחכה. כמה זמן אתה מסיים? חצי שעה. חצי שעה? כן. נו, ליאל. לא. נו. אני חייבת בבקשה רק הודעה שתתקשר אליי. מה, קחי את הטלפון שלי. אבל אין לי את המספר שלה, רק בפייסבוק אני יכולה למצוא אותה. נו כן, יש לי פייסבוק. אז איפה הפלאפון שלך? הנה, כאן. תביא, נו, אז מה אתה מדבר יותר מדי? שנייה. תהי כאן, כי זה צריך סוללה. אוקיי. תלחצי למעלה המון פעם. לא. יש לי גם גלקסי, תרגע. אני מבינה זה לא קצת. גלקסי. אז מה זה? זה נוקיה. אוקיי. לא נוקיה אמיתי. מי קנה לך פלאפון? אבא שלך? לא. מי? מישהו. מישהו. כן, מישהו. מי פרייר? מה זה זה? אל תגיעי. מה זה? אל תגיעי. מה זה אבל? אל תגיעי. נו. כלום. אתה מצלם את זה? כן. בגלל זה מפריע לכם הדיבור? כן. אני מצטערת. נו באמת. מה? זה מחובר לשלי, אז תתנתקי. אוקיי. אשלוח לך בקשת חברות? לא? אני יפה בתמונות, אל תחשוב שאני מכוערת. מה אכפת לי? תעשי מה שאת רוצה, יאללה נו. יש לך חברה? לא עניינך. טוב. יש לך סוללה מוציאה, אפשר? אני חייב בזה מוצן. זה אדיש של שהחיינו.
האינג'ו. אוי אוי. בבקשה, אני יכולה לקחת את זה לכמה דקות לסלון? לא יודע אם יש לזה בטריה, את יכולה. הנה, תראה, זה מלא כמעט. לא, כי זה מתאים. אוקיי. כל הזמן זה מראה שזה... הנה, תראה עד איפה הסוללה. אוקיי, את יכולה. תודה. את רוצה לבוא רגע לחיות? למה? גלית הגיעה שם? למה? לדבר אוקיי, על אני צריכה את ה... איך אני נראה? נו באמת, איך זה הגיוני? נו באמת. נו באמת, אנרגיה. טוב, אין לי כוח לזה, אי אפשר לכבות, יאללה. שבזבז המון חשמל מצידי, אין לי, לא אכפת לי. כן, זה המיינקראפט החדש המיינקראפט החדש הזה, זה גם מבזבז חשמל וזה עולה לי כסף. יש לי המון כסף בזה, זה בסדר. זה המדרגות החדשות היפות האלה. אוקיי. אוקיי. זה היה הקומה הראשונה. כן, ומי ששמעתם זה אורחת שבאה. אני פשוט צריך את האינטרנט וזה מעצבנת. אוקיי. אוקיי. זה הקולקציה. זה הבתים היום. מה לעשות? ככה זה אומן. שכחתי מזה.
כן, אני אעשה כמה שינויים. אני גם צריך לגור בבית הזה, כאילו, אם אתם לא יודעים. ולי לא יהיה בית, זה לא פייר. מה? רק שתדעו אתם תגורו בבית הזה, זה לא סתם משהו. אתם תצטרכו לגור כאן. Okay. Okay. Look at that. Look at this, huh? So beautiful. Holy shit. This is not good. שכחתי מהכל, יואו. שכחתי פשוט מהכל. זה חייב להיות ככה. אוקיי. אוקיי. עשיתי הכל טעות. אני אומר לכם. הכל פשוט היה טעות. טעות גדולה. ונשמה יקרה. ממש שכחתי מהכל. אתם לא מבינים איך שכחתי. הכל שכחתי. איך זה היה אמור להיות? כל דבר שכחתי. כן. לא דיברתי בגלל, נו באמת, שהיא לא ידעה שאני מצלם. לא רציתי להגיד לה בגלל שהיא מעצבנת. בקיצור, לא משנה. בוא נעבוד על הבית. אוקיי. זה מה שזה צריך להיות. אוקיי, ככה. כל הקטע הזה כאן, עכשיו, זה הבית ריק כאן. חסר כאן כל מיני דברים.
תסתכלו איך משפרים את העולם ליותר טוב. זה יפה. סתם, זה אומן. כאילו, שיט. זה לא ככה, זה לא ככה, אני לא אוהב את זה ככה. חסר כאן טעם, את הטעם חסר. אימא ל... טוב, זה פלזמה. פלזמה. אף פעם לא ראיתי את הדבר הזה. יו. באמת, אני אף לא ראיתי את הדבר הזה. לא, עכשיו הוא גם יאללה. לא, עכשיו הוא ירוס לי את כל הבית זה. הנה, רואים? כבר עושה לי את זה. מן, נו באמת. קסמק. יו. בואו נפוצץ אותם. פשוט יפוצץ אותם. הרסו לי את הבית. פשוט הרסו לי את הבית. סממק. תמותו, יא בחייאת. יאללה. זה מעצבנים. יצרים הכי מעצבנים שראיתי בחיים שלי. לא ראיתי עוד כזה דבר. לא. מהר, לא. לשבור. יפה מאוד, סוף. יופי, עברתי את זה בשלום, יופי. ככה זה אתה מול השמש, אתה רואה את הדברים. כאן זה סתם כזה תמונה יפה. בואו נשים קרפטינג טייבל. שולחן עבודה. יאללה, בואו נסדר קצת את הבית. הופה. אוקיי. תסתכלו את זה, איזה רצפה יפה ואיזה יפה. אתם שומעים פרפקטו. לא יפה, צריך להיות תמונה אחת. אוקיי, זה יפה, זה טוב. כאן, לא, חסר לי תמונה כאן. אוקיי, זה יפה, ככה זה יפה. לא, זה יותר מדי, הופה, זה יפה, זה אפשר להרוס. לא, האמת זה אפשר להרוס, זה היה יפה כאן. אוקיי, זה, בייב, זה טוב. יואו. כאן צריך להוריד את זה. זה יפה מאוד התמונות האלה. אני חושב שזה סוף האופנה. אוי. הייתם איזה בית מהמם. מישהו רואה גולדסטארד? הוא יודע שאני אוהב גולדסטארד. סתם. לרוב אני רואה גולדסטארד והם תמיד מנצחים. לא תמיד. ג'קי אין פשוט ג'קי הוא אני חושב שג'קי
הוא הקמע. הוא הקמע. זה מה שאני חושב עליו. איזה יפה זה ככה מול השקיעה, איפה שהשמש, הופה, סקסי, סתם, ככה איזה שמשה ענקית, שם הירח, הופה, זה יפה, זה טוב. זה חיים, אתם מבינים? זה חיים. ככה, זה פשוט חיים. וכאן צריך תמונה כזאת, ככה יפה. לא צריך את זה, לא צריך את זה. לא, אני אומר לכם, לא צריך את זה, ככה זהו. מה אני עושה? אני פשוט לא שולט בעצמי. אני אומר לכם, אני לא שולט בעצמי. ככה, זהו, זה לא, מה אני עושה? מה? יו, זהו, זה הדברים. כאן מיטות, בוא נשים מיטות. ככה מיטות, יפה. ככה הם באו. הקומה השנייה היא פחות מושקעת. זה יפה. זה יופי. זה פשוט יופי. זה הקטע. זה היופי בזה. כי אתה לא באמת צריך את כל הדברים האלה להדליק ולכבות. אתה לא צריך. יש לך את זה. זהו. זה פשוט עוזר לך בכל דבר כמעט. זהו. זה מה שאני חושב. זהו. זה פשוט ככה זה. מה זה דבר הזה, יו? מה? כאילו זה הרצפה וזה, הבנתי. אוקיי. זה הקומה השנייה, זה ככה יפה, מסודר לי. ככה אתה, זה, יש לך תיבות, אין לך תיבות כאן. זה הבעיות כאן, חסר דברים. בחיית רבה כזוב אותי. סתם, כאילו, אני לא נגד הדברים האלה. נכון, שכחתי, זה לא עובד ככה. ככה, זהו, ככה אני אוהב את זה. זה יופי. זהו. יפה. אוקיי. ימה. מה? זה התמונה בא לה להיפגע. מי רופף? קומה שנייה. תסתכלו איך הבניין הזה נראה מרחוק.
ממש כזה מואר. מאוד מואר. עוד פעם טעיתי. זה לא, אני לא אוהב את זה. אני לא אוהב את זה, לא יפה ככה. אני רוצה שהבניין יהיה כולו מזהב. לא, עוד פעם זה, לא. נו באמת. מה? יש בפנים את החיות האלה. זה מעצבנים החיות האלה, מעצבנים, סתם... אין, פשוט צריך לעשות להם משהו. אני לא יודע מה צריך לעשות. מה, הם עולים כמו השנייה האלה. אוקיי. הוא קם. אוקיי. אוי. איזה מה... תשארו שם. מי כאן? יואו, איזה מעצבן זה. אללה. זהו, אין להם לאן לברוח. אין להם לאן לברוח. אוקיי, אני חייב לסיים את הפרק, את החלק עד ביי.